אנחנו בסיירת, ברור ש... אבל אתה מאמין אותי? אני בסיירת, זה ברור שאני יודע איפה נמצא כל מקום בארץ. אחי, תגיד, איפה זה נחל זוויתן? זוויתן, וואי, שנייה, אני אגיד לך איפה זה? באילת, ליד אילת. אני בסיירת, ברור שאני יודע את כל התחזיות בעל פה. דלת, ביום שלישי טיול גשם, אתה בא איתי? חשבתי שהיה אמור לרדת גשם. אני בסיירת, ברור שאני הולך לכל מקום עם תיק סיירים מנהלי הריב. לכל מקום. אני בסיירת, זה ברור שאני קורא לאלון חנצי. אחי, אני לא הולך. אני בסיירת, ברור שיש לי תמונה שלנו ליד המיטה. אני בסיירת, ברור שיש לי את הדרך הכי טובה להתמודד עם כל קושי. סיירת! אני מהסיירת, ברור שכולם קוראים לי כמו שאלון קורא לי.